יאנה! יפלו עליי עכשיו. תראה! גשני מה? יאללה פצע. אבא. אימא'לה. יאללה לא להתפצע. מה לקחת? את הפלאפון? כן, נראה לי. הנה, אני וגורי משהו. תראי גורי! מי זה גורי? קראו ג'רי. קוראים לו גורי! די! קראו לו. תראי לי את גורי! אני אראה לך בשתקים. לא, זה בבקשה. כשאני בדיכאון זה מה שעוזר לי. תביא לי. מה זה? מה אמרת? אני שונאת אתם שמים לב שהיא מצלמת אתכם. זה עוזר לך שאני מתינה? אני אראה לך פשוט שילוב ממש לא ראוי, רק ש... לכם אין אפקט תראי לי את שזה. גורי כבר, נו מה בקטע שלך? מה המפתח בפלאפון? חתן לך בהודעות הוא ישלח? לא קשור, סתומה מחמד. כלב רוסי, נו. לא יודע, פינצ'ר קטן כזה, לא יודע. רגע. הנה, מה את אמרת? תביא לי את גורי! לא. אז תביאי לראות. את זאת. למה? כי שם הוא חתיך? לא, תראי למצלמה. טוב, תראי! טוב, בסדר, אני רוצה לראות! תעבירי לשם, תעבירי לשם. לא רואים זאתי, תני לצלם. לשם. לא. תעבירי! תעבירי את זה כזה ככה. מה, איזה חברה? ככה עושים לחברה? ככה עושים לחברה! תראה את התמונה שלהם ביחד. איזה חמוד! איזה גורי זה! זה ג'רי. אינונו! לא, תעזבו אותי. איזה חמוד. יפה וחמוד. הוא דומה ליאנה. רגע, תראו. איפה זה? טיפשה. כן, הנה רואים. לא רואים את גורי. איזה קוצ'קי הוא. תראו. נו, תראי כזאת. שמעון תעביר. פינצ'ר כזה קטן, לא יודע. כמו יאנה. מה יש שם? עשיתי מאחורה. העברתי לשם. הוא שומע ופוזר. ראיתי את זה. אני חייבת לראות את זה. תראי! תצלמי את זה ככה. יש לי דמעות. לענות. אני כוח, אני לא מתחבר לזה אי פעם. אני מתחבר כפה בגלל. שונן אותך, מה נראה לך? כל הזמן. את לא מן את כזאת כלב. את כזאת כלב.